שלום כולם, כאן מזרי, והיצירה הזאת זו היצירה השלישית שלי. זה רמזור במיינקראפט. עכשיו השקיעה יפה. אפשר לראות את המערכת, היא מאוד פשוטה. מערכת כמו של השירותים, טיפה שונה. זה בעצם עובר בין שלוש כפתורי טיימרי, ארבע. פעם ראשונה לירוק, פעם שנייה לכתום, פעם שלישית לאדום, עוד פעם לכתום, וחוזר לירוק. זה עובד באופן אוטומטי, לא צריך ללחוץ שום כפתורים. ומה שמגניב, שיש פה מיינקארט, שברגע שהרמזור מגיע לירוק, היא עוברת תחנה. הנה, רמזור ירוק, נוסעת. הכל אוטומטי, לא צריך לגעת בכלום. זה יכול להיות מאוד יפה, פשוט, אני מאוד אוהב את זה. רעיון מקורי, קישור הודעה יהיה בדסקריפשן, תודה שצפיתם.